כן יש הרבה הסתר פנים. לפני 10 שנים הלכה לעולמה עופרה חזה. כעבור שנה נפטר גם מי שהיה בעלה, דורון אשכנזי. כמה ימים אחרי מותו הגיעה משאית הובלות ורוקנה את הבית שבו הם גרו לתוך המחולה הזו. הרגע הזה היווה יריית פתיחה למאבק ירושה קשה ומורכב. מאז כל השנים הללו לא נחשף האוצר האבוד של עופרה חזה. תסתכלו על ההנגר הזה, מחסנים, מדפים ומחולות על גבי מחולות. לכאורה חלל גדול, אפור וחסר חשיבות. אבל אי שם, בתוך ים המחולות הזה, מסתתרים להם חיים של אדם, מסתתרת קריירה שלמה, אוצר שקבור שם כבר 10 שנים, ואף אחד לא יכול היה לגשת אליו. מדובר באוצר שבגלל מאבק משפטי איש אינו יודע מה בדיוק קיים בו. משפחת חזה חושבת שבמחולה הזו נמצאים שירים אבודים שכתבה עופרה, הסמלות המפוארות מההופעות בעולם, תקליטי הזהב שעקבותיהם נעלמו, התכשיטים התימניים העתיקים שענדה. יותר מכך, המשפחה מקווה שכאן נמצא הפתרון לסכסוך שניטש בין יורשיה של חזה לבין יורשיו של אשכנזי בעלה, הצוואה האבודה. הערב נצא יחד עם משפחת חזה למאבק שמטרתו לגלות אחת ולתמיד מה מסתתר מאחורי הדלתות הנעולות האלה. אנחנו רוצים לקיים את צוואתה של עופרה, מה שהיא רצתה, לא מה שאנחנו רוצים, אלא מה שעופרה הייתה רוצה. זהו עורך הדין יוסי הרשקוביץ, מנהל עזבונה של עופרה חזה. בפינה חשוכה במשרדו, בחדר פנימי נמצאת כספת, בתוכה נמצאים החפצים הכי אישיים, הכי יקרים לעופרה חזה. חפצים שאי אפשר היה להשאיר במחולה לא מאובטחת. בפעם הראשונה לאחר שנים רבות, החפצים הללו עומדים לצאת מהכספת. אני רוצה להחזיק פיסת בגד שלה, להריח אותו קצת, לראות, לחוש, להרגיש את הדברים שלה, לחבק. האמת שעדיין לא התאבלנו על עופרה. עופרה, מבחינתי, בפנטזיות שלי עדיין חיה. אני לא מרגישה שאני התאבלתי עליה. מה שמעניין אותי, פשוט לנסות אולי היה לפתור את הסכסוך שכבר קיים כ10 שנים, ולמצוא את הצבא. אם אנחנו מוצאים את הצבא בניירת הזאת, די לנו. אז למה בעצם כבר 10 שנים אין לאף אחד גישה לחפצים כל כך יקרים? ב-1995 עופרה חזה כתבה לראשונה בחיי הצוואה. 6 שנים לאחר מכן, בשנת 2001, לאחר מותה ומות בעלה, הסתבר כי כל העותקים של אותה צוואה נעלמו, כאילו בלעה אותם האדמה. לפי התצהיר של עורך הדין פרץ, שבמשרדו נחתמה הצוואה, עופרה חזה הגיעה למשרדו בשעות הערב ב-20 בפברואר 1995. לבקשתה ערך עבורה צוואה על פי הנחיותיה במקום. עופרה התעקשה לפי הטענות כי עורך הדין פרץ בעצמו ולא פקידה ממשרדו הוא שיקליד את הצוואה. בסיומה ביקשה כי קובץ המחשב יימחק כדי שאיש לא יוכל לעיין בתוכן הצוואה ללא ידיעתה. באותו הערב מיד עם החתימה בפני העדים אספה עופרה את כל עותקי הצוואה לידיה ולא הותירה בידי איש מהנוכחים כל עותק. מתצהיר שמסרו העדים למעמד חתימת הצוואה עולה כי את הבית ביהוד העניקה עופרה לאחותה שולי שהייתה צמודה וקרובה אליה במשך כל הקריירה, את רכב ההונדה לאח יהודה, לכל אחד מהאחיינים צבתה $10,000 ואת מה שנשאר צבתה לחלק שווה בשווה בין האחים והאחיות. אבל הצוואה הזו נכתבה לפני שנכנס דורון אשכנזי לחייה. מאוד ייחלתי והתפללתי שבמקביל למוזיקה שתקים משפחה. החיים של עופרה היו כמו שהיא רצתה, אבל לא עד הסוף. עופרה היה לה חיי תהילה. אבל אני מרגישה שהיא לא הגשימה. היא לא הגשימה את האימהות שלה, והיא לא חוותה את זה. יצא לי לפגוש אותה, שלי כבר היו 3 ילדים, נפגשנו באקראי, ואז היא שאלה אותי בני כמה הילדים, ואמרתי לה, אז היא תפסה אותי ככה בכתפיים, והתחילה לפקות, אמרה לי, איזה כיף לך, איזה כיף לך. במשך כל שנות הקריירה שלה עופרה חלמה להקים משפחה ולהביא ילדים לעולם. בחורף 1997 הכירה עופרה את דורון אשכנזי, איש עסקים גרוש בן 38.
חצי שנה לאחר מכן התחתנה איתו. זה לא היה השידוך שמשפחת חזה חלמה עליו, אבל היה נדמה שמדינה שלמה שמחה אז בשמחתה של עופרה. הם גרו בווילה מפוארת בהרצליה עם חצר גדולה, מדשאה ליד הבית עורבה עם סוסים שעופרה נהגה לרכוב עליהם. פתאום היא נפתחה, פתאום היא דיברה. היא פנתה אליי, היא חייכה אליי. דבר שלא הייתי רגיל בו במשך 20 שנה. אמרתי לה, הוא מקסים הדורון הזה וזה, אז היא אמרה לי, יובל, זה הדבר הכי נפלא שקרה לי. עופרה ודורון מתחתנים, היא בת 40, והדבר שהיא רוצה יותר מכל זה להקים משפחה. היא דיברה על ילדים, ותמיד היא הייתה רואה את הילדים שלנו כילדים שלה. אפילו היינו מפנטזות. היא הייתה רואה דברים, הייתה נכנסת לחנויות ומסתכלת על בגדי ילדים, והיא הייתה אומרת, שיהיו לי ילדים. אמרתי לה, אני אקנה לך את כל החנות. השניים מנסים להביא ילדים לעולם. כשהם לא מצליחים לעשות זאת באופן טבעי, הם מתחילים טיפולי הפריה. עופרה ניגשת למרפאתה של דוקטור מימי הטמן, השוכנת ממש בסמוך לביתה. היא מבקשת את עזרתה בהליך הפריית מבחנה. דוקטור הטמן, גינקולוגית שמהר מאוד הופכת גם לחברה, ניגשת למלאכה. כצעד ראשון נלקחות דגימות דם גם מדורון וגם מעופרה. כשהבדיקות חוזרות, הרופאה נדהמת מהתוצאות. בערב אביבי אבל קודר מאוד של מאי 1999, יוצאת דוקטור הטמן למשימה בלתי אפשרית. היא הולכת לבשר לעופרה חזה שהיא ובעלה חולים באיידס. דוקטור הטמן מגיעה לבית הגדול. היא מוצאת את עופרה על הנדנדה בחוץ. דורון בפנים צופה במבט ספורט. דוקטור הטמן מבקשת ממנו לצאת החוצה וכך על הנדנדה היא מספרת להם. החיוך על פניה של עופרה קופא. מאותו רגע כבר לא ישמעו צחוק בבית הגדול הזה. המאבק האחרון בחייה של עופרה חזה מתחיל. מאבק לחיים, מאבק במחלה, ובעיקר המאבק שאף אחד לא ידע. התגובה של עופרה הייתה כל כך חריפה וחד משמעית, והשביעה מיד שהדבר הזה יהיה סוד גמור. מניתוח הבדיקות של עופרה ודורון עלה כי עופרה נדבקה 2 עד 4 לפני גילוי מחלתה, ואילו דורון נדבק 6-7 שנים קודם לכן. בגלל זה הכאב גדול, שדווקא בדבר שהכי היא ציפתה לו, למצוא אהבה וחתן ומשפחה, שם היא גמרה את החיים. חזה ידעה שהיא נושאת את נגיף האיידס, אך לא הסכימה שהדבר ייחשף. היא ביקשה לעבור טיפולים בביתה, בחשאיות. אז עכשיו היא תקום ותצא, ותלך לבית חולים ותודיע, וזה יהיה בתקשורת ותדבר על זה, זה בלתי אפשרי. דוקטור הטמן הפנתה את חזה לטיפולו של דוקטור בורק, מומחה לאיידס ומחלות זיהומיות. היו מצבים שעופרה אמרה לדוקטור בורק, אתה רוצה לקחת ממני דם, אז באוטו בחושך. אני לא אבוא לשום מקום מוכר. דמיינו לעצמכם את הסיטואציה. הזמרת המוערכת והמפורסמת שעשתה קריירה מרהיבה בעולם כולו, מחכה בתוך רכב בלילה, בסמטה מאחורי בית החולים, כדי שיקחו ממנה דם לבדיקות. כמובן שהחשאיות לא נגמרה כאן. עופרה השביעה את כל רופאיה ששמה לא התנוסס על שום מסמך רפואי. עופרה מעולם לא הייתה מוכנה לבוא לבית חולים ציבורי, נקודה. לעופרה קראו במסמכים באיכילוב, בת שבע, אשכנזי, לא עופרה חזה. לאחר בדיקות החלה חזה לקחת את הקוקטייל נגד נגיף האיידס. הנה פתק קטן שכתוב בכתב ידה ומעיד כי חזה לקחה את התרופות. התאריך 18 ביולי 1999. בפתק 4 מהתרופות המרכיבות את הקוקטייל והמינון לאותם השבועות. עם הפתק הזה הלכה דוקטור הטמן לבית המרקחת ורכשה בכסף מזומן שקיבלה מחזה ואשכנזי את התרופות. רבים בציבור מאמינים עד היום שחזה לא נטלה תרופות, חושבים שהיא לא הסכימה לקבל טיפול, אך לא כך הדבר. היא נטלה את הקוקטייל המפורסם ששומר על חולי איידס בחיים במשך שנים רבות ללא בעיות. חזה נפטרה מסיבוך נדיר של אותו הקוקטייל. הסיבוך גרם לקריסת מערכות גופה ולהידרדרות המהירה והקטלנית במצבה.
מי שהחמיר מצבה עדיין לא פונתה לאשפוז רפואי. היא נתנה הוראה מפורשת לכל סביבתה, והיא גם אמרה את זה לרופאים שטיפלו בה, שהיא לא הולכת להתאשפז. אדם שאיננו חולה נפש, אתה פשוט לא יכול לאשפז בכפייה כשהוא אדם בגיר. נקודה, זה החוק במדינת ישראל. כשאיבדה חזה תחושה ברגליה ומצבה הידרדר, מפנים אותה לבית החולים, אך גם שם היא מסרבת שיספרו לצוות הרפואי כי היא נשאית של נגיף האיידס. עופרה מצידה נתנה הוראה, שיש לנו את ההוראה הזאת חתומה על ידה, שבה היא מורה לצוות בית החולים לעדכן רק 2 אנשים לגבי מצבה, דורון בעלה ומימי חברתה. הנה מתוך טופס הקבלה. במסדרון דורון ראה אותי ואמר, אני לא אשכח את זה. אמר, צדי, אוי, עופרה כל כך תשמח לדעת שאתה פה. זה פשוט לא נקלט לי בראש, כי היא הייתה שיא הבריאות. ואז התחלנו לעקוב, וכבר התחילו חילויות וסיפורים, ולא סתם זמרת. הייתי אז במקהלה של מנשה לברן, וכמו שאומרים, פילחתי אותה. גולת הכותרת שלנו במקהלה הזאת, זה היה הטקס של הדלקת המשואות בהר הרצל. ובאותו יום שהיינו צריכים להגיע לבית ברנר, לאוטובוס, פתאום באתי לאסוף אותה, אז אמא שלה אומרת, לא, היא לא באה איתך. למה? היא לא עשתה ספונג'ה. ואז באמת, אני נסעתי, ועופרה סיפרה לי, אמרה לי, את יודעת מה, אני ישבתי וראיתי את הדלקת משואות, וכמה בכיתי שאנחנו לא איתכם. כמעט 30 שנה אחרי שראיתי את עופרה שרה בחגיגת היובל, את ירושלים של זהב, בהדלקת המשואות אמרתי, וואי, עופרה, סגרת מעגל, ובגדול. בגיל 12 התקבלה לסדנת התיאטרון שהקים אז בצלאל אלוני בשכונה. בסך הכל הסיפור שלה הוא סיפור של ילדה, שבאמת באמת נורא רצתה את זה. היא רצה לשחק, היא רצה לשיר, היא רצה לרקוד, והיא הייתה מסוגלת לעשות הכל. כשהיינו הולכות לקנות בגדים בתחנה המרכזית הישנה, היא הייתה אומרת למוכרים, בבקשה, תעשו לי הנחה, אני קוראים לי עופרה חזה, אתם עוד תשמעו עליי. בהצגה אהבה ראשונה של סדנת שכונת התקווה, חזה קיבלה תפקיד ראשי, אך פרשה זמן קצר לפני הבכורה בגלל חילוקי דעות עם בצלאל אלוני. אני זוכר שבאתי לסדנה לחזרות, וכולם היו חוץ ממנה. שאלתי את בצלאל, איפה עופרה? אמר לו, לא, היא לא תהיה יותר. אמרתי לו, מה זאת אומרת לא תהיה יותר? היא הסולנית של הסדנה, איך לא תהיה יותר? הוא אמר, עזוב אותה. אמרתי לו, לא, זה לא ילך ככה. באתי לה עם הגיטרה ונשמעתי לה את השיר געגועים, שהייתי אמור לכתוב לה, וכתבתי אותו, גמרתי אותו, ובאתי והשמעתי לה. רציתי לגרות אותה בקטע של השיר, והיא מאוד התלהבה מהשיר, וזה היה נורא חבל לה להפסיד אותו. אמרתי לה, תראי מה הכנתי לך, חבל. יום יום אני תוהה. שיר הסולו הראשון שלה, געגועים, הגיע למקום הראשון במצעדים. באותה שנה היא הופיעה לראשונה בטלוויזיה, בפסטיבל הזמר המזרחי, וזכתה במקום השלישי עם השיר שבת המלכה.
ב-1975 מחליט בצלאל אלוני שהוא מוותר על ניהול סדנת שכונת התקווה והופך להיות האמרגן והמנהל האישי של עופרה. בעקבות זאת נסגרת סדנת התיאטרון בשכונת התקווה. לפני שהתגייסה לצבא היא החליטה ללכת להיבחן ללהקה צבאית. עופרה הגיעה עם בצלאל, הייתה כזאת ביישנית, שרה, ולמרות שכבר מבחינת התפוסה, הכל היה מלא, אמרתי רבותיי, זה שווה להביא אותה כי היא מביאה צליל אחר, ואני קיבלתי אותה. ואז היא חזרה בה. זה היה מין ספורט כזה שלנו, ללכת לכל מיני מבחנים, כדי לראות אם אנחנו נתקבל. עופרה שירתה לבסוף בצוות הוואי נחל, אך לאחר הופעות בודדות ביקשה לעזוב ועברה להיות פקידה פלוגתית בחיל השריון. לאחר שנה הגישה בקשה לקיצור שירות כדי לעזור להוריה בפרנסת משק הבית. הבקשה נענתה, ועם שחרורה מהצבא המשיכה את הקריירה המוזיקלית שלה. ב-1979 לוהקה לתפקיד דינה, ביתו של פולי, בסרטו של אסי דיין שלאגר. היא כיכבה בסרט לצד שלישיית הגשש החיוור, ויותר מכל זכור הביצוע לשיר הפרחה שמהר מאוד הפך ללהיט ענק. אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה מין מילה ארוכה שכזאת. השיר הושמע ללא הרף ברדיו והפך את חזה לכוכבת ולזמרת השנה במצעד הפזמונים של 1980, תואר שהחזיקה בו 4 שנים רצופות. עופרה חזה הייתה אלילת נוער. בא לי לרקוד, בא לי שטויות, בא לי לצחוק ולא בא לי עליך. אם עד אז לא היה מרצ'נדייזינג, היא בעצם המציאה את העניין הזה של פוסטרים, של יומנים, של בובות, של סיכות. בפוסטרים במקום קירות. הפופולריות של עופרה בתחילת שנות ה-80 הרקיעה שחקים והביאה לתופעות הערצה שנראו קודם לכן רק מעבר לים. תמיד מחבקת ומנשקת, והיינו עומדים ברמזור, אז מצביעים עליה, אז היא הייתה פותחת חלון, כן, זו אני, שלום, מה שלומכם? אף פעם לא הייתה הרגשה שאת הולכת עם משהו שהוא בלתי ניתן להשגה ובלתי ניתן לגעת, כי עופרה תמיד נתנה לגעת בה, תמיד נתנה להתקרב, וזה היה הקסם שלה. אהלן, מה העניינים? יו, 25 שנה. אהלן. יאללה. אני חזי חממה מפתח תקווה, ואני ממעריצי עופרה חזה. גם אני מעריצה של עופרה חזה. מעריצה של עופרה חזה. גם אני מעריץ של עופרה חזה. היינו איזו קבוצה של מעריצים, היינו נפגשים, יש לה אחות תאומה, הם היו אצלי בבית, ואני הייתי אצלם, אני חושב, היינו מחליפים תמונות. אתה לא יכול לראות משהו שנגיד שהיא חתומה עליו, ולא לקנות אותו. מדהים. הצלחתי להשיג את המוסף שהיה בלעיתון, את זוכרת? איפה, באי-ביי? באי-ביי, כן. הנה, בואי תראי. תראי, את רואה? בוא'נה, זה למסגר זה? זה למסגר, כן. בא לי לצעוק, אני פרחה. ב-1983 התרחש אחד האירועים המרגשים ביותר בקריירה של עופרה. היא נשלחה לייצג את מדינת ישראל בתחרות האירוויזיון עם השיר חי, המיקום מינכן שבגרמניה נתן לשיר משמעות מרגשת במיוחד. שם בעצם נבטה הקריירה הבינלאומית שלה. Let's welcome now עופרה חזה! בראשית 1988 הגיעה ההזדמנות הגדולה של עופרה לפרוץ לחול. יזהר אשדות ויאיר ניצני הפיקו גרסת ריקודים לשיר אם ננעלו מתוך אלבומה שירי תימן. כשהגענו לשלב מתקדם של העבודה, החלטנו להזמין את עופרה ובצלאל, לתת להם לשמוע את זה. הם מאוד התרגשו, ואז עופרה ובצלאל השמיעו את זה לחברת התקליטים שלהם בגרמניה ובאנגליה, ואז הסינגל של עופרה יצא, ואז התחילה תגובת שרשרת מדהימה, זה התפשט בכל אירופה, ושאר היסטוריה מבחינה של עופרה. השיר יצא בתקליטון באירופה והפך ללהיט ענק. עד סוף השנה נמכר התקליטון ביותר מ2 מיליון עותקים. אם ננעלו היה פתח והתחלה לקריירה מפוארת של עופרה בעולם כולו. ההצלחה של עופרה חזה, בעיקר של השיר אם ננעלו והאלבום שבא איתו, שדי, אולי ההצלחה הישראלית הכי גדולה בעולם. היא החזיקה במצעד הפזמונים בגרמניה 8 שבועות בראש המצעד. 8 שבועות, הביטלס לא עשו את זה. המראה האקזוטי של עופרה והיצירה ששילבה מוזיקה אתנית וצליל אלקטרוני מעודכן נפלו כפרי בשל לאוזני עיתונאי הבידור ושדרי הרדיו והטלוויזיה בעולם. בארצות הברית באותה תקופה היא הופיעה על שערים כמו ווג וכאלה בתור ממציאת אופנה עם הדברים האלה שהיה לה כל לא יודע איך קוראים את זה בתימנית. האנשים התעלפו מהיופי שלה.
מהר מאוד הפכה עופרה לגיבורת תרבות ברחבי אירופה וגם בארצות הברית, ורואיינה ברשתות טלוויזיה חשובות ברחבי העולם כולו. Ofra Haza schon ein bisschen länger. In the Yemenite songs there is two kinds of songs, religious songs and street songs. They love you. Nice to have you here. You are from the country of Yemen? No, I was born in Israel. I didn't realize that it will be outside Israel at all. At all. It was a big surprise for me. You didn't have money to go to movies or to buy new clothes? Before I came over here, I was at the recording studio and everybody was really excited. Hey, now, what are you going to do? I'm going to interview Ofra Haza. שמה של עופרה הולך לפניה. במהרה זמרים מובילים בעולם בוחרים לשתף איתה פעולה. היה לה קול מדהים. שכשהיא יצאה לעולם עם הקול הזה, והכירו אותה האנשים הנכונים, כולם רצו את הקול הזה אצלהם. כשהיא הייתה מגיעה לארץ, בדרך כלל היא הייתה הרבה בחול, היינו מתיישבים אצלה בבית, והיא הייתה מספרת לנו כל מיני סיפורים, ואנחנו היינו יושבים בצמא לשמוע כל דבר, מה היית פולנקה? כל הדברים האלה זה פשוט, עברנו את החוויה יחד איתה. תשמע, זה זמרת שכשהיינו בארצות הברית בניו יורק, הוזמנה למסיבה אצל מיק ג'אגר בבית. זאת אומרת, זה סלב, זה לא מדובר פה על איזה, אתה יודע, מישהו שהתחכך בבת של דוד של פול מקארטני. פוגשת במסיבה את מייקל ג'קסון, פה יושבת לשולחן עם אליזבת טיילור. זה כל הדבר הזה, זה הקסים אותי. בשנת 1990 מייקל ג'קסון מציע לעופרה להצטרף אליו לסיבוב הופעות בעולם. היא מודה בנימוס, אך מסרבת. היא מבצעת דואטים עם בכירי הזמרים באותה תקופה. הופענו בפסטיבל בפורטוגל. והחימום שלה היו שמות, שאם אני אגיד אותם, יוסונדור וכל מיני כאלה שחשבים במוזיקת עולם, הם היו החימום של עופרה חזה. זאת אומרת, המיין אייטם של הערב היה עופרה חזה. ב-1993 מגיעה ההצלחה של עופרה לשיא, כשאלבומה קריה מועמד לפרס הגרמי היוקרתי בקטגוריית מוזיקת עולם. באותן שנים עופרה הופכת לאחד ממוצרי הבידור המבוקשים באירופה. באמת אתה ראית איך הדבר הזה שקוראים לו עופרה חזה הולך ומשתנה, היא פתאום נראתה כוכבת בינלאומית. הגענו לברלין, שעת צהריים, אמרנו, נשתה קפה. היא מאוד התעקשה שלו, ואז התחלנו כמובן להסתלבט עליה, מה את עושה פוזות, מה את כוכבת, מה זה, אמרה, אתם יודעים מה, יאללה. ואז היא יצאה איתנו לרחוב. ואז הבנו מה זה עופרה חזה. פשוט, אני חושב שב-100 מטר הליכה, מהמרחק מבית מלון לבית קפה, לקח לנו בערך איזה שעה ומשהו, אין בן אדם שלא עוצר אותה, אין בן אדם שלא רוצה להצטלם איתה. הייתי בשוק. זאת אומרת, דעת התחלתי להקל עם איפה אני נמצא בכלל. נסעתי לחול והייתה לי חניית ביניים בגרמניה, ונכנסתי לאיזה חנות דיסקים, והכל פוסטרים של עופרה, והכל שלה מתנגן ברקע, והיא דודה שלי, את יודעת, אני בתוך תוכי אמרתי, כן, זו הדודה שלי. הדודה שלי, עופרה, והיא מפורסמת בעולם. פתאום היא דיברה קצת איטלקית, וקצת צרפתית, וקצת גרמנית, וכמובן אנגלית. והיא זרקה מילים, הייתה עם שקפי שמש, והיא נראתה, ואז הבנת מה שקרה לה, את התהליך שהיא עברה, והיא אחרת. זה היה נורא מרגש, אני זוכר את זה עד היום. והנה קטע וידאו מתוך קלטות פרטיות של עופרה חזה, בהם התמונות האלה שצולמו באולפן בניו יורק במהלך הקלטת האלבום הבינלאומי Desert Wind. אפשר לעשות פוזה? אני בא לחתוך את זה. זה ניתוח, זה יותר מתמונה, כי זה תמונה זזה. כן, אז צריך להסתובב, באמת, לרקוד, אפילו לא הוצאת עם המדיק. We are in Green Street Studios. Downtown New York. We are here working on the one and only Ofra Haza. All right, Ofra. למרות ההצלחה חסרת התקדים באירופה, בכל אותן שנים ישראל לא ממהרת לפרגן לעופרה. אז כי הגיעו שמועות שהיא עושה קריירה באירופה, אז כולם זלזלו, קשקוש, בטח בצלאל, עוד איזה טריק שלו. מה פתאום, מי היא שהיא תעשה קריירה באירופה? איך? ולמה? ובאמת, גם אף אחד לא ציפה מעופרה. עופרה, מכל האנשים, מכל הזמרים והזמרות, אני לא חושב שהתקשורת והברנג'ה פה ציפתה שדווקא היא זו שתצליח בקנה מידה כזה, וגם הצלחה אומנותית ומסחרית, אז לא ממש, היא לא קיבלה את הפרגון. לא ספרו אותה פה. זה היה מאוד עצוב בעיניי. אני חושב שזה גם היה חשוב לה. במאי 1998, עופרה זוכה להכרה מחודשת שנמנעה ממנה בשנים שלפני. אוויר הרים צלול לקיים.
בשנה הזו חגגה מדינת ישראל 50 שנה להקמתה. האירוע המרכזי היה פעמוני היובל. בין האומנים גם אופרה, ששרה את ירושלים של זהב בכל הפעמונים הצלול שלה. פעמוני היובל היה לי מוזר, קצת כיוון שהיא הייתה קצת מרוחקת במהלך העבודה, היא לא הסכימה לפגוש אותי אישית. כל כך נפגשתי איתה רק במהלך החזרות, היא הייתה מאוד מפוחה. וחשבתי שזה בגלל שהיא מקבלת טיפול הורמונלי. לימים הבנתי שזה לא, פשוט היא התהפכה היא כבר הייתה חולה. לאחר שהתחתנה עם דורון אשכנזי, החליטה לחזור לארץ ולמתן את הקריירה הבינלאומית שלה. במקביל החליטה להיפרד ממנהלה האישי בצלאל אלוני לאחר שנים רבות יחד. לאחר ההתנתקות מבצלאל, עופרה רצתה להוציא אלבום שיהיה רק שלה, והיא תכתוב לו את המילים והלחנים. האחיינית שלה, ששירתה בלהקה צבאית, ממליצה לה על רן אביב, מוזיקאי צעיר שרק השתחרר לאחרונה מצוות הוואי בקום. עופרה פונה אליו כדי להקליט את מה שיהפוך להיות אלבומה האחרון. במהלך ההקלטות כל הזמן צצו, במהלך השיחות בינינו, התחושה שכל החיים ניהלו אותה והחליטו בשבילה, והיא הייתה איזה סוג של בובה, ועכשיו היא רוצה לעשות מה שהיא רוצה. בין שרידי הקהילו, אל חדרך בסילו הזלו, זהירי מבת אפילו. היה משהו נורא מוזר במעמד הזה, שעופרה חזה הגדולה, באה לבחור צעיר, והאולפן היה בתוך חדר הילדים שלי, שבצד אחד יש מיטה ואנציקלופדיות ושולחן כתיבה, ובצד השני של החדר יש ככה מקום עם ציוד, פינה עם ציוד. אמא שלי נכנסת באמצע הקלטות, עופרה תאכלי משהו, תאכלי איזה קובה. שמו של השיר הזה הוא ברית עולם. שבועות לפני לכתה שרה עופרה בקול צלול וזך ממש כמו בימי נעוריה. באחת משורות השיר שרה חזה, מתי אבוא אראה פני אלוהים, נבואה שהגשימה את עצמה זמן קצר מדי לאחר מכן. השירים האלו לא הושמעו מאז ועד היום בשנים שחלפו מאז מותה. עותק שלהם נמצא בתיקייה במחשב הגיבויים של רן אביב. הגרסה המקורית של השירים נעולה במחולה יחד עם שאר חפציה של חזה. הסיבה, השירים האלה הם חלקים מתקליטה האבוד של עופרה והם נכס ששווה הרבה מאוד כסף. קרב הירושה ניטש גם עליהם. תיאמנו הקלטה לתחילת ינואר, ואז היא ביטלה בעצם את ההקלטה הזאת, כי היא אמרה שהיא לא מרגישה טוב, היא צריכה עוד יומיים. ואז היא מתקשרת שוב, ואומרת שהיא צריכה עוד יומיים. ואז השיחה הבאה כבר מגיעה מדורון, שאומר שעופרה לא מרגישה טוב, והיא צריכה קצת זמן להתאושש. ודברים התגלגלו, והקשר איתה בעצם נותק. יומיים לפני אשפוזה מתקשרת עופרה לחברתה הפזמונאית חמוטל בן זאב, ומבקשת שתכתוב לה שיר חדש. שלחה לי קלטת ואמרה לי, אני רוצה שתכתבי לי שיר אהבה מרגש בסגנון לתת. ואז היא נתנה לי כל מיני מילים, ואני, כל מילה שעופרה אומרת לי, אני רושמת. וזהו, והדף הזה היה על שולחן העבודה שלי כבר לכל סוף שבוע. וביום ראשון בבוקר הבנתי שהיא מאושפזת בבית חולים, מצב קשה, וישר התיישבתי לכתוב את השיר. אמרתי, אני כותבת לה אותו ומביאה לה אותו לבית חולים. כתבתי לה הקדשה, לעופרה שלנו, שתהיה לך רפואה שלמה. וביום ראשון בבוקר נסעתי לתל השומר, ופגשתי שם את כל משפחת חזה, את כל האחיות בחוץ. את עופרה כמובן לא זכיתי כבר לראות, והמילים שהיא אמרה לי הם בשבילי נשארו כצוואה. במהלך יום רביעי 23 בפברואר בשעות הצהריים, מערכות גופה קורסות. בשעה 7:40 נקבע מותה. שנה לאחר עופרה נפטר גם בעלה דורון אשכנזי ממנת יתר של סמים. מאותו רגע נאבקות שתי המשפחות על העיזבון, על הרכוש הרב, על הזכויות לשירים, על הכסף בחשבונות הבנק. העיזבון הזה הוא מייצר הכנסות כפי שעופרה יצרה בחייה על ידי השמעות, הן בארץ והן בחו"ל.
גם עשור לאחר מותה ובמשך כל השנים שעברו מאז לכתה, שיריה של עופרה ממשיכים להיות מושמעים ברחבי העולם כולו. המוזיקה שלה חיה ובועטת בחול. מדינות כמו איטליה, מקסיקו, ספרד, ארגנטינה, קרואטיה ואפילו באוסטרליה, עד היום משמיעים שירים של עופרה. אנחנו מקבלים תמלוגים מהשמעת שירים שלה ככותבת שירים, כמלחינה וגם כזמרת. מאז מותה של עופרה נכנסו לקופת העיזבון כ2 מיליון שקלים מתמלוגים על השמעת השירים ברחבי אירופה. כל עוד הסכסוך לא נפתר, נשאר העיזבון נעול בפני שתי המשפחות והציבור הרחב. אני מרגישה שאני נמצאת במבוי סתום, ואתה לא יכול להמשיך ככה את החיים. זאת אומרת, או לכאן או לכאן, ואתה נמצא על פרשת דרכים שאתה לא יודע מה לך. הניסיונות שלנו להבין את נסיבות האבסורד ואת מאזן הכוחות בין המשפחות הביאו אותנו לפנות למנהל העיזבון של חזה, עורך דין הרשקוביץ. מנהל העיזבון פנה למשפחת אשכנזי שתאפשר לפגוש את אוצרה של עופרה. מי שסרבו החליט לתת להם 48 שעות במהלכן יוכלו להוציא צו בית משפט שיאסור את הצילומים. לאחר המתנה מתוחה ודרוכה של 48 שעות בהן החליטו במשפחת אשכנזי שלא למנוע את הצילומים, האישור ניתן. 10 שנים לאחר מותה של עופרה חזה, הגיע הרגע ומשפחת חזה יכולה להיפגש עם כל עולמה של עופרה. תגיד לי איך לעצור את הדמעות, תגיד לי לא הפרעתי ממנה. יש עולם אחר לחיות. כשבן אדם הולך לעולמו, כל מה שנשאר הם הזיכרונות, החפצים האישיים, בגדיו, מכתביו. האנשים האלה שאיבדו את היקר להם בטרם עת בנסיבות טרגיות, לא זכו גם למעט הזה. זהו הרגע הראשון שבו יקיריה ואוהביה, האנשים הקרובים ביותר לעופרה חזה, מצליחים להתייחד עם זכרה ולהיפרד ממנה באמת. לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר מרסיסים על המזח. תראי כמה תקליטי זהב, תוציא את כל התקליטים. תגיד לי איך לעצור את... זה של שדאי. זה התקליט של שדאי. פרס גרמי. זה בחוצה. גרמי, פרס גרמי. זה של פרס גרמי, כן. כמה שזה יפה. שאנשים רצים אל תופת כמו אל ים, אני ארוץ אל תוך האש אם יחזרו משם. זה אדמה, זה שירי מולדת, זה חי, וזה פרס גרמי. על המזח לאורך הנה תעודה שלה, תעודה שלה מכיתה ב'. וואי, תמונות, איזה תמונה. תראי את התמונה. תעודה של עופרה חזה בכיתה א'. גם בכיתה א', יש לה פה גם... טובה מאוד בכל הלימודים, אבל על הזמן. זה השיר החדש שלה. אני חושבת מהתקליט החדש. מה זה כשאתה רואה את האור? שהיא כותבת פה תקליט שונה מהקודמים. תקליט חדש, שירים חדשים. תגיד לי איך עם המוות אתה חי. הרבה זמן חיכינו ליום הזה, בוא נגיד ככה. וזה מאוד מרגש לראות את הדברים שלה אחרי 10 שנים. יש פה הרבה פריטים ודברים שמזכירים לנו אותם. וחבל מאוד שזה לקח הרבה זמן. אולי נמצאת צוואה באחד מהם, אם אני אוכל להתמקד בהרגש שכולו מסמכים, אולי נצליח למצוא את הצוואה. מכתבים של מעריצים. זה הספר שלה שהיא כתבה את השירים. קפיצה לרוחק מהמקום, 2.93 מטר. משהו. איזה יופי. אני עוד לא מעכלת שאני פה. בוא נגיד ככה. וכשאני פה, אני חושבת שאני נמצאת בתוך חלום, שאני רואה את הדברים שלה. שפתות ביחד, וזה כבר לא יהיה, רק הדברים מזכירים. הסגלה של עופרה,
זה של הספר תורה. ספר תורה. סוף כל סוף אני הצלחתי להריח איזה חולצה וחצאית של עופרה. זה קטע מאוד מרגש. עופרה היפה שלנו. איזה יפה היא. תמונה יפה. כדי להרגיש יותר טוב בסיטואציה הזאת, הקשה הזאת, אז אני נזכרת בדברים הטובים שלה, אני נזכרת בחיוך שלה, וכאילו היא נותנת לי את הכוח מהחיוך שהיא מחייכת אליי, דרך תמונה שאני מסתכלת, ואני יודעת כבר מה היא רוצה להגיד לי. שולי, זה יעבור, שולי, זה יהיה בסדר, תתגברי. אז היא מרגישה כוח מהדברים האלה, ולהסתכל בחיוך שלה. יש עולם שנשבר לי רסיסים על המזנח לאורך הים אין גלים. עורך הדין הרשקוביץ, מנהל העיזבון, מספר לנו שלא הכל נמצא במחולה. ישנם חפצים יקרים מדי, חשובים מדי מכדי שיושארו בה. הוא לוקח אותנו למשרדו ומוביל אותנו אל הכספת האישית שלו. הוא מוציא ממנה תיק וחושף אותו לפנינו. תגיד לי איך עם המוות אתה חי, מסתיר הדמעות בכל לילה, תגיד לי עד מתי האש שקוראת לי לא נמצאת שם באמת, בזה שנעלם האם יחזור עוד כבר מת. תגיד לי איך לעצור את הדמעות. כאילו ככה זה היה צריך להיות עם איזה מחזה, היה צריך לכתוב מחזה על זמרת, ילדת שכונות שבאה מכלום, שמתפרסמת, ופתאום כובשת את כל העולם, ומחכה לאחד להביר על הסוס הלבן, והנה הוא מגיע, והכל מתהפך, והכל נגמר אתה יודע, בשנייה, פתאום היא איננה. למרות המחלה ולצד הדרמות והמאבקים שאחר מותה, משפחתה, מעריציה ואוהביה של עופרה הזכרו אותה כמו שהייתה פעם. יפהפייה, מחייכת, שרה בקולה חד פעמי. עופרה הייתה כמו ציפור השיר של עם ישראל. אני חושב עליה הרבה. היא הייתה מורת דרך מצוינת שלנו. היא נמצאת אצלי פה באיזשהו מקום, והיא תישאר שם. ואפילו אני מנהלת איזשהו דיאלוג מדי פעם. אני מתגעגעת. ושהייתי רוצה לראות אותה שוב, אנחנו יושבות בשכונה, ושהיא שרה לי. אני מתגעגעת לקולה. מתגעגעת אליה. אין גבולות לגעגוע. יש. המפגש המרגש עם חפציה של עופרה היה סגירת מעגל עבור המשפחה. רק דבר אחד נשאר לא פתור, הצוואה האבודה לא נמצאה. בעולם מתוקן סביר שפני הדברים היו נראים אחרת. במקום לממן את אחסון העיזבון שיעלה אבק בתוך מחולות, היו מקימים מוזיאון לזכרה בשכונת התקווה שבה גדלה. זה המקום הראוי לתקליטי הזהב שלה, לתכשיטים המפורסמים, לבגדים העממיים שליוו אותה בקליפים ובהופעות. המוזיאון שיחזיר לעופרה חזה את הכבוד שמגיע לה. מישהו הולך תמיד איתי